It is not the Israeli Defense Forces strategy. It's happening, I admit that. Each one's a tragedy, but it's not like the Israelis are sitting around every morning and saying, hey, how many more civilians can we kill today? להוציא לך את העין השנייה, יא בן 1000 זונה, מגיע לך, יא מניאק. זה לעמית, עמית. עמית, זה בשבילך, כפרה עלייך. זה בשביל עמית. דרוס אותו! דרוס, תזיין לו את האמא שלו בתחת! דרוס אותו! טוב מאוד בתחת! דרוס! תזיין לו את אמא שלו בתחת! תפו על האמא שלך, דרוס! טוב מאוד, גרשון! בתחת! חצי גופה! בתחת! על הזין כל הערבים מהמנאייק! Let's go bomb a school or a hospital or a residential building and cause civilian casualties. They're not doing that. בשנה הבאה נשרוף את בית הספר ונרביץ גם לכל המורות. איזה כיף לראות בתי ספר נשרפים בעזה. שימותו כל המחבלים הזבלים האלה, שרמוטות מזדיינים, פוסים אמא שלהם. אחלה יום שיהיה. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying.